לכולם, אני עידו. אני הייתי במועדון הראשון. אני לא הסתדרתי. הייתי במועדון שני, המדיחים היו בסדר. כל שאני הכרתי בחורה שנייה שרוצה אותי. בחורה שנייה שלא רוצה אותי, אני התאכזבתי, אני מאוד דאגתי, אבל אחר כך כשאחות שלה ואימא שלה התייחסו אליי כמו שוטר, זה לא דבר חוקי וזה דבר אשליה. הם היו צריכים להתקשר לאבא שלי ואבא שלי היה סותם להם את הפה. אני ממש שמח שהגורמים מאקים שפטו את ההורים של בחורה השנייה שהיו איתי כמו שוטר, ואז הם קיבלו את העונש מאקים, ההורים של בחורה השנייה שלא רוצה אותי. אחר כך אקים ישראל עזרה לי להכיר כמה בחורה. היה אחד רוצה והיה אחד לא רוצה, והיה אחד לא רוצה. אבל בסופו דבר מצאתי מקינון בת ים מרחוב בחורה טובה שאני לא אומר את השמה, שהיא כן רוצה להיות בת זוג שלי, שהיא כן רוצה להיות בזוגיות. אני אסביר עכשיו על מרכז תעסוקה בראשון. הייתה מדריכה ראשונה טובה, זאת ריקי. השאר המדריכות בשם ט' ובשם ש' לא היו טובות מאוד. היו מאוד אגרסיביים והם דאגו רק בכיס שלהם לקנות לעצמם דברים ולנפוש ולא לאחרים. אני ממש מאוד שמח בקץ הזה שרווחה ואקים ומנהלת מקסימה פטרה את שני המדיחות רעות. ודבר שני אני רוצה להגיד שהגיעה מדיחה טובה. עכשיו שיש לי בת זוג חדשה מאוד טובה, אנחנו הולכים על קץ מאוד צעדים מאוד לגמרי קשים לנקוט צעדים. דבר ראשון, זה נשאר לצאת לדייט בפסח. אם יש מזג אוויר טוב, בבן גוריון, טיילת בת ים. אם אין מזג אוויר טוב, קניון בת ים. זה פסח. אחר כך ננקוט צעדים, ולא נאמין לאלוהים, לא נאמין לרבנים, לא נאמין לחוקים של רווחה ושל נוהל על ההפרדות ועל דיור חוץ ביתית ועל החגורים שהם חברים של הרווחה. אני לא מאמין. ודבר שלישי, ננקוט צעדים שבקיץ אני גם אצא לדייט הרבה עם בת זוג השלישי שרוצה אותי. כמו שאמרתי, על בת זוג השלישי טובה. ודבר חמישי, אני אוכל עם בת זוג שלי בראש השנה לצאת לדייט. אני אוכל עם בת זוג שלי לצאת לדייט סוכות, חוץ מיום כיפור. ערב שמחת תורה יש חופש וגם כיפור. ודבר שני, בחנוכה אני אוכל עם בת זוג שלי לצאת לדייט הרבה. בט"ו בשבט, בפורים ובפסח, בכל מיני מקומות אני אצא עם בת זוג שלי. ודבר שלישי, שאנחנו נתקרב לקיץ 2026, הדירה החדשה בקפלן כבר תסתיים כבר הדס, אני אוכל עם בת זוג שלי לעבור לגור בזוגיות בדירה בקפלן. התנאים שאני אוכל עם בת זוג שלי זה לטייל בטיילת בת ים, בבן גוריון, לאכול, בעונת הקיץ בריכה ובקניון, ובעונת החורף ובעונת הקיץ, בעונת אביב, בעונת סתיו, אני אוכל עם בת זוג שלי לנפוש, לנופש לאילת, ל5 ימים או ל6 ימים או ל11 יום.
לנופש, לאילת. אני אוכל עם הבת זוג שלי. זה כל הזכויות שלי ושל בת זוג שלי נקבל. דרך עורך דין, דרך אבא שלי, דרך אבא שלה, ועוד דרך רופא משפחה. שזה מרופא משפחה או דרך. ועוד דרך מהפסיכיאטר. זהו. אז יש את הדברים, ההבנה והבנה טובה, וזה יקרה. זהו.